שלום, שמי אילי. אני אריאל. אני לוחם בגדוד 70-14, חטיבת מנשה. גדוד 71, חטיבה 55. אנחנו עכשיו פה בתעסוקה בגוש עציון, סבב ב' במילואים. היום ט"ו באב, היום הכי שמח בשנה לפי סוף מסכת תענית. רציתי להגיד לכם תודה שאתם עוזרים לנו ונותנים לנו להמשיך לתרום לכם ולעזור לנו להציל את החיים, ומבקשים מכם להמשיך לתרום ולא להפסיק. אתם עוזרים לנו מלא, אנחנו כבר קיבלנו אפודים קרמיים שעוזרים לנו פה להגן על החיים של התושבים. אנחנו צריכים להשיג עוד כמה, אז אנחנו נשמח שתמשיכו ותתרמו. ב7 לאוקטובר נכנסנו והגענו לתושבי כפר עזה, לאחר מכן חווינו לחימה אינטנסיבית בח'אן יונס. הציוד שהיה לנו בתחילת הלחימה היה דל מאוד, היה מאוד קשה להילחם איתו. לאחר מכן קיבלנו תרומות ואין סוף אהבה מעם ישראל בארץ ובתפוצות, שנתנו לנו ציוד מיגון איכותי וטוב שנוכל איתו להילחם באויבים שלנו. היום אנחנו פה בצפון, שומרים עליכם גם בט"ו באב עצמו, במקום להיות עם משפחה, חברים, כל אחד, בת זוג וכולי. אנחנו פה מגנים, שמחים, ותודה רבה על הציוד, ותדעו שזה מציל חיים. זה מציל חיים, קרמי מציל חיים, כל הדברים מהסוג הזה. זה עוזר לנו להילחם ונצח את האויבים. אוהבים אתכם ושיום אהבה שמח. עם ישראל חי, ננצח ביחד כולם.